השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל כינסה הבוקר את ועדת השרים לשוויון המגדרי שבראשה היא עומדת לדיון דחוף בסוגיית ההטרדות המיניות, נושא שנמצא על הפרק. עכשיו מדברים על בחינת חוק ההתיישנות בעבירות מין, כלומר הערכה של זה, וגיבוש תוכנית לאומית למניעת הטרדות מיניות. אני והשרה, שרת המשפטים, מגבשות הקמה של ועדה שתבחן מחדש את כל חוק הטרדה מינית ואת כל סוגיית ההתיישנות על מנת לתת מענה גם בפן של האכיפה והחקיקה על מנת לטפל בנושא בצורה יסודית. וגם זה היה היום, ועדת הכנסת לצדק חלוקתי ושוויון חברתי התכנסה לדון בסוגיית הטרדות מיניות בערים המעורבות, בהם מתגוררים יהודים וערבים. אנחנו עם יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת מיקי זוהר, שלום לך. שלום אמיר. חבר הכנסת זוהר, זה היה דיון מאוד סוער, עלתה טענה שעצם קיום הדיון הזה על הטרדות מיניות על ידי ערבים בערים מעורבות, זה מעשה גזעני, תגובתך. טענה לא נכונה, טענה שאולי יכולה דווקא הפך להנציח את, את הפעולות הלא טובות האלו שלפעמים נעשות על ידי בני מיעוטים כלפי יהודיות. אני חושב שהתופעה צריכה להדיג לא רק אותנו במגזר היהודי, אלא גם את המגזר הערבי. המטרה של כולנו היא למגר את תופעת ההטרדות המיניות, ואנחנו עדים לקמפיין רחב. צריך לדבר על הכל ולפתוח את כל הפצעים, כמו שפותחים פצעים כלפי אנשים מוכרים ותקשורתיים שעשו פעולות כאלו ואחרות. צריך לפתוח גם פצעים אחרים, וגם בקרב החברה הערבית צריך לדון בסוגיה הזו. מדוע? בני מיעוטים מרשים לעצמם להטריד יהודיות לפעמים. ואני חושב שצריכים פשוט למגר את התופעה, ולכן ערכתי את הדיון החשוב הזה. אתה מדבר היום בדיון על ההנחה הרווחת בחברה הערבית שאפשר להטריד מינית יהודייה, אבל לא להטריד ערבייה. כלומר, על מה אתה מבסס את הטענה הקשה? אם ערבי יעיז להטריד מינית מישהי מהאוכלוסייה שלו, על רקע כבוד המשפחה, חייב בסכנה, וייתכן גם שיהיה כאן רצח על בסיס כבוד המשפחה, ועל כן הוא לא יעיז לעשות את זה. אבל כשהוא יעשה את זה כלפי יהודיה, הוא יודע שסיכוי שיתפסו אותו נמוך, שרשויות האכיפה כנראה לא עושות מספיק כדי למגר את התופעה, ולכן הרבה יותר נוח לו לעשות את הפעולות הללו, ולכן החלטתי לקיים דיון, להביא את זה לשיח על מנת למגר את התופעה המדהיגה הזו. שתף אותנו בעדויות הקשות ששמעתם שם היום. שמענו עדות של מספר, אני שמעתי קודם לכן, קודם הדיון, הרבה מאוד עדויות, אבל היום הבאנו מישהי ספציפית שחפתה גם מובן את זה ודיברה על זה. אגב, זו תופעה שלא מצריכה עדויות, כי זו תופעה ידועה. בכל עיר מעורבת ובכל עיר פריפריאלית יודעים שזו תופעה רווחת, שיש את הסיירות של אותם אנשים שמסתובבים בערים מוחלשות ומחפשים את הטרף, שבמקרה הזה זה בדמות יהודיה שהיא בעצם תמימה, שהיא עדיין לא מכירה. הם מחפשים בעיקר כמה שתר צעירות, וזו תופעה מדהיגה. יש אין ספור סיפורים ואין ספור עדויות לעניין הזה, אנחנו צריכים לעשות לעניין הזה סוף, ועל כן גם ביקשתי לערוך את הדיון החשוב הזה עם כל הקושי שהיה סביב הנושא. ויש דרכים מיוחדות לטפל בתופעה הזו בערים המעורבות, או שהאופן שבו מטפלים בהטרדות מיניות בכלל נכון גם במקרים האלה? קודם כל זה אכיפה מוגברת. אכיפה מוגברת, ציירות שמסתובבות בתוך הערים ובתוך הריכוזי האוכלוסייה הזו, שבודקים באמת אם הדברים מתרחשים ומגינים על הילדים שלנו בשטח. דבר שני, זה לא פחות חשוב, זה הסברה. הסברה בתוך החברה הערבית, כמה הטרדה מינית היא דבר פסול, מסוכן ולא ראוי. ויחד עם ההנהגה הערבית, שלצערי היום לא לקחה חלק בדיון, ולא הופתעתי מזה שהם לא לקחו חלק, הם בעצם החרימו את הדיון. כן. יחד עם כולם צריך למגר את התופעה, ואני מתכוון להמשיך לערוך דיוני המשך בנושא, להביא את הנושא באמת לסדר היום הציבורי, עד אשר התופעה הזאת, אם לא פחות תיפסק, תחלש בצורה משמעותית. אוקיי, חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה רבה גם לכם.